פרגו ואני עכשיו נדגים לכם ישיבה נכונה. כלבים יושבים בצורות שונות ומגוונות, חלקן מתפרשות על ידינו כמצחיקות או מוזרות, אבל למעשה יש רק ישיבה אחת שהיא ישיבה נכונה ובריאה. ומהי ישיבה נכונה? ישיבה נכונה היא ישיבה שבה כל מפרקי הרגל האחורית מכופפים ונמצאים מתחת לישבן, מתחת למרכז הגוף. אם תסתכלו על פרגו, פרגו כעת יושב בישיבה נכונה. שימו לב, מפרק הירך, מפרק הברך ומפרק הקרסול מכופפים ונמצאים מתחת לישבן. אם הכלב שלכם יושב בישיבה לא נכונה, דהיינו רגל אחת או יותר פרוסות לצדדים, זו ישיבה לא נכונה. לדוגמה, זו ישיבה לא נכונה. מה שאנחנו יכולים לעשות בשלב הזה זה אחד משני דברים. הדרך הרצויה היא להגיד לכלב קום ולהושיב אותו מחדש, אולם האפשרות נוספת היא לתקן את הכלב במרחב. זאת אומרת להכניס את הרגל מתחת לישבן ומתחת לגוף ולהגיד לו שב, כדי שידע שזוהי הדרך הרצויה. שב פרגו, כלב טוב, כלב טוב.